גם אני חולמת כמו יוסף, ספר חדש, הוצאת ספרי ניב, שחתומה עליו היא כוכי כהן, כן, כוכבה צריך לומר. כוכבה או כוכי? את רואה, הצלחת לבלבל אותי כוכי. דווקא זה מעניין שאתה שואל, כי בספר כתבתי כוכבה ובסוגריים כוכי. אז בהחלט ככה, השם בחברה זה כוכי, אבל השם שלי הוא כוכב. אז אנחנו נקרא לך כוכבה כהן, ואת אשת חינוך, מורה, מחנכת, מנהלת, מרצה, מעבירה השתלמויות, מדריכה מורים ומנהלים, עם תואר שני בהתנהגות ארגונית. איך התחברת ליוסף, בעל החלומות? קודם כל, הספר הוא בעצם נכתב בשנתיים האחרונות, לאחר, בוא נגיד, איזשהו חיפוש נוסף אחרי כל העשייה שמנית. רציתי למצוא איזושהי מניפה יותר עמוקה להשפעה ולהבאת החזון החינוכי שלי לעולם, וחשוב רק לציין שהחיבור שלי בין פרשה לחינוך היה איזשהו סמל כזה בתור מנהלת, בתור מרצה, נתתי קורסים למנהלים, וכל תיאוריה ארגונית, חינוכית, תמיד יצא מפרשת השבוע. ואז הבנתי שיש שם איזה אישו שאני יכולה לפתח אותו, כי אנשים מאוד אהבו את המקום הזה. ועסקתי בעצם בספר פרשת שבוע שכתבתי כמנהלת במשך שנים, ניהלתי בית ספר יסודי בירושלים במשך 10 שנים, בית ספר תיכון בנתיבות, מקיף כללי במשך 4 שנים, ולקחתי את החומרים שבעצם פרסמתי, והגשתי אותם לספרנים. ומאוד אהבו. ומשם בעצם התחיל הספר. זה היה לפני 1.5 שנה. מעניין. בסוכות. אני אומרת סוכות, אז לפני סוכות של לא השנה האחרונה, השנה הקודמת. ומשם עד היום הספר קיבל ממש תפנית. חשוב רק להגיד שהספר יצא, ותוך 3 שבועות מהרגע שהוא יצא הוא כבר נמכר ב1,000 העתקים, הוא כבר בהוצאה שנייה. יפה מאוד. כן. אז בואי נדבר על יוסף. אוקיי, כוכבה כהן. בואי נדבר על יוסף קצת. איך את יכולה לפרש את החלומות שלו מבחינה פרוידיאנית? את יכולה לפרש את החלומות שלו כסיפור בפני עצמו, בלי מסרים נסתרים? פה יש נחש, שם יש פרות, פה 7 שנים רזות, פה 7 שנים שמנות. איך את קודם כל רואה את יוסף כאדם שיודע לעשות סימבוליזציה של אירועים? את יודעת שזה מספר המקראי אומר שזה בעצם חלימה, אבל אנחנו יודעים שבעצם חלימה היא באמת סימבוליקה של רגשות או סימבוליקה של מחשבות. היא לא בהכרח חיבור לריאליזם, למציאות. ברשותך, אולי נלך דקה קודם לחלומות שלו. בבקשה, בשמחה. כי בעצם כשאני קוראת הספר גם אני חולמת כמו יוסף, אז אני בעצם מדברת עלינו כחולמים. לא על היכולת שלו לפתור חלומות, אלא על הרצון שלו לממש את עצמו. ולהיות אדם, כנראה שהוא בעצם נולד עם רצון להיות מנהיג, מה שקורה בסוף. עכשיו, הוא נער, והוא גדל בתוך משפחה מרובת ילדים, והוא בעצם ילד המועדף. עכשיו, בוא נגיד ככה, את הנתונים הבסיסיים שלנו אנחנו לא בוחרים. אם אנחנו ילדים מועדפים או ילדים דחויים, זה לא משנה כרגע, זאת נקודת הפתיחה שלו בחיים, ומפה והלאה הוא אמור לעשות עבודה על עצמו כדי לממש את עצמו. זה בעצם הסיפור. אז במקרה של יוסף, הוא מקבל כל כך הרבה אהבה, שהוא בעצם לא מצליח לתקשר את הרצונות שלו בקבוצת אחים שלו, והוא מייצר אנטגוניזם. אוקיי? איך? יש לך הסבר לעניין הזה? כי הוא בסופו של דבר, אם אני מסתכל על יוסף, אני רואה דמות מאוד מאוד טרגית. אני דווקא רואה פה דמות
דמות שהיא מודל והשראה. לא, זה כלפי חוץ, זה מצוין מה שאת אומרת, אני מבין את זה. אני אומר, אבל אני מסתכל עליו אני מנסה להיכנס לנעליו של יוסף, בנו של יעקב. אני רואה דמות מאוד מאוד טרגית שמנסים לחבל בחייו, מנסים לחבל בכישרונו, מרחיקים אותו מהוריו. תשמעי, מה צריך נער בגיל ההתבגרות יותר מזה כדי לא לשחות, כדי להיות עם טראומות קשות? ואתמול הייתה השקה לספר ודיברתי ואמרתי כל נקודת בור, כל נקודת קושי בחיים שלנו היא נקודה שיש לה פוטנציאל לזינוק, לשינוי, לצמיחה. אז אם אנחנו מסתכלים באמת על הזמן שהוא נער וכל הזמן נלחם על המקום שלו, שוב, הוא גם מייצר את זה, כן? אם מסתכלים על הכתובים, הוא מלשין על האחים שלו, הוא לא מצטנע, הוא הולך עם הכותונת, והוא מנצל את המקום החזק שאבא שלו נותן לו, והוא בעצם בגיל 17 כשהוא נזרק לבור. אבל בואי נראה לקחת לקבורה של יעקב, כל התהלוכה העצומה הזאת, שיוסף בעצם כמשנה למלך הולכים לכיוון ארץ ישראל, מלווים אותם המצרים. אנחנו בעצם מדברים פה על מאות אנשים שבאים לקבור את יוסף, והמדרש מספר לנו שיוסף מבקש לעבור באיזושהי נקודה מאוד מעניינת. הוא מבקש לעבור דרך הבור. עכשיו, אפשר לתאר מה האחים שלו מרגישים, הנה קברו את האבא, עכשיו הוא ייזכר במה שהם עשו לו, אוקיי? למה הוא הולך לשם? המדרש מספר שהוא רוצה להגיד תודה, או להודות על הנס. ובעצם הוא מסתכל על הבור כנקודת צמיחה עצומה. אז אין ספק שכשאנחנו נופלים ואנחנו נמצאים במקומות מאוד מאוד טרגיים וקשים, באותה נקודה אין יותר קשה מזה. אבל מה אנחנו עושים את זה, זאת השאלה. נכון, בעצם את לוקחת את הבור של יוסף כאיזשהו בור סימבולי, שאנחנו נופלים לאיזשהו בור בחיים, ואנחנו יכולים בעצם להינצל. תגידי, אני רוצה לשאול אותך משהו, כוכי כהן. יש איזשהו חלום שלך, שהוא, אני אשאל את זה ככה באיזשהו, בניסיון להבין, או אני אשאל את זה בעדינות, כן? יש איזשהו חלום שלך שמצאת לו מגבילות, ממש התעוררת מחלום ואמרתי, וואו, אני הולכת למצוא פרשנות לחלום שחלמתי, בפרשנות שיוסף נותן לחלומות שלו? אז קודם כל, אתה יודע, זו שאלה מאוד מעניינת מה שאתה שואל. כי אולי לא נקרא לזה חלום, אולי נקרא לזה רצון. הרצון הגדול שלי זה להביא את החזון שלי לעולם. ולהביא אותו בגדול. אני ניהלתי בתי ספר, הייתה לי אינטראקציה עם מורים ועם תלמידים, ואפשר להגיד אלפי תלמידים, אבל הרדיוס הוא, אתה יודע, אנחנו מדינה קטנה אבל גדולה. ואני במהלך השנים שעבדתי במערכת החינוך, גם שם היו לי בורות, אוקיי? לכל אחד מאיתנו יש בורות. והרגשתי הרצון שלי זה, והרגשתי שיש לי חזון שהוא עבר. הצלחתי מאוד בבתי הספר. אני יודעת שיש לי say ואיזשהו משהו מובנה להגיד לעולם, ופתאום מצאתי אז בואו רק נסביר איפה היה הבור שלי. במערכת החינוך הרגשתי שאני לא מצליחה להגיע ליעדים שלי, אוקיי? אבל חוויתי את זה כבור. ואז בעצם עזבתי את משרד החינוך. והייתי באיזשהו בור. כי מה אני עושה עכשיו? והרי אתה יודע, זה הרגשות והפחדים, ועזבתי את המקום הבטוח. ועכשיו מה אני הולכת לעשות, ולאן אני הולכת ללכת, בדיוק המקומות האלה שהם הכי מפחידים, כל המפלצות מגיעות, אני מפרנס,
והתחלתי לחשוף את הספר. עכשיו, קשה לי להסביר לך מה הספר הזה עכשיו. קודם כל הוא אף קרס, אני לא יודעת אם יש לך אותו. לא, אני מחכה לו, אני בינתיים קראתי אותו רק ברשת, כן. כן. הספר אף קרס, 530 עמודים. אני זוכרת שכשישבתי בספרי ניב והסתכלתי על הבחור שראיין אותי, אמרתי לו, אתה תראה בסוף שהספר הזה שהיה נראה מאוד דל כשהבאתי את זה לשם, רק אני אסבר לך את האוזן, אני הגעתי אליהם עם כמה דפי פרשת שבוע, והוא אמר לי, אוקיי, המגבלה שלך זה 25,000 מילים. זה בערך 150 עמודים. אני סיימתי עם 90,000 מילים. זאת אומרת, הספר הוא 530 עמודים. הוא בעצם, אני הסתגרתי במשך 1.5 שנה וכתבתי אותו. ומה שקרה לי בזמן הזה, זה גם סוג של מדיטציה פנימית. המון זמן של לימוד וקריאה, ונפתחתי לדברים. ואתה יודע שגם כתיבה היא גם עושה איזשהו משהו טיפולי לאדם שכותב. ובסופו של דבר, אני צמחתי יותר מאי פעם בזמן הזה. והרגשת סימביוזה, בכך נחתום, הרגשת כוכבה כהן, הבנתי את יוסף. הרגשת סימביוזה עם יוסף. לגמרי. הבנתי מה זה לעשות הולד. אז תגידי לי, אם היית צריכה לפרש את אחד החלומות שלו ולעשות לו איזושהי השלכה על מה שקורה לנו היום, אנחנו ב7 השנים הרעות או אנחנו ב7 השנים השמנות? קודם כל אני רוצה להגיד שההסתכלות המאוד מאוד ברורה שלי זה שהבור שאנחנו נכנסנו אליו הוא בור עם פוטנציאל עצום. כבר אנחנו רואים את הניסיונות, את התובנות שצריך אחדות. קודם כל, עצם העובדה שמ-8 לאוקטובר יש התעוררות, אז אנחנו מבינים את התפקיד של הבור. מפה אנחנו מבינים שמשהו פה הניע אצלנו משהו, אוקיי? הרי בסופו של דבר בשביל מה יש לעשות כאדם מאמין, אני מאמינה ששום דבר לא מגיע סתם. אוקיי, אז אם יוסף נפל לבור, אז הוא בעצם הוביל את עצמו לשם. ואני יכולה גם להסתכל על עצמי, לבורות שנכנסתי, לבורות שהייתי בהם. אני יודעת, במודעות הפנימית שיש לי היום, שאני הובלתי את עצמי לשם. ולמדתי. אז אני... רגע, חשוב לי רק להשלים, שעם ישראל היום חייב לדעת ללמוד את השיעור. אנחנו חייבים ללמוד את השיעור ולטפח את האחדות ולהסתכל באהבה אחד על השני. והספר הזה הוא המון כלים בדיוק לדברים האלה. איך לעשות את זה? אני ממש מרגישה שהספר הזה הגיע בזמן. טוב, יופי, אנחנו נסתפק בדברים החשובים שלך. אני חותם על זה, ומי שרוצה להיעזר בכלים הללו, גם אני חולמת כמו יוסף, הוצאת ספרי ניב שלך, כוכבה, כוכי, כהן, בהחלט יכול לקנות, לקרוא, להיעזר. מעניין, אנלוגיה מרתקת. יוסף, אחת הדמויות באמת אולי המרתקות ביותר, והבלתי פתורות אולי, שלא כמו החלומות שלו, אבל בהחלט מעוררות השראה, כמו הספר הזה שאת כתבת. סקרנת מאוד. תודה, ושבת שלום לך, כוכי. אני אוסיף מילה אחת. במשפט קצר. שואלים איפה אפשר לקנות את זה, כי זה עדיין לא יצא לחנויות, אז זה נמצא בחנות הדסטארט. יש להדסטארט חנות, רגע אני מוכרת את זה שם. יפה, מצוין. מי שמעוניין. אני מאוד מודה לך, ושבת שלום. שבת שלום, כוכי, בהצלחה, מחכים לספר הבא שלך. תודה רבה. להתראות, ביי ביי. שבת שלום.